שלום לכולם, תודה שחזרתם אלינו. אני יניב, מנהל קבוצת פיתוח מוצרים ב-TDK Lambda ישראל. ממשק התוכנה המתקדם של הג'נסיס פלוס מאפשר לתכנת עבור הספק הדמיה של מקור מתח עם התנגדות פנימית. זה מאפשר לדוגמה לדמות עבודה מול סוללה. אני אדגים הפעם על ספק הג'נסיס פלוס 7.5 קילוואט. כעת אני אציג בעזרת שימוש בתפריט הספק איך לבחור התנגדות פנימית ולהפעיל אותה. לוחצים על כפתור הקונפיגור בתפריט, מסובבים את אנקודר המתח עד שמגיעים ל-R internal, ואז מסובבים את אנקודר הזרם למצב on ומאשרים בלחיצה. לאחר מכן מסובבים את אנקודר המתח סיבוב אחד ימינה, ובעזרת אנקודר הזרם בוחרים את ההתנגדות הרצויה בין 1 מיליום ל-1,000 מיליום. בנוסף, ניתן לקבל הסבר על הפונקציה המוצגת במדריך למשתמש, הניתן להורדה מאתר שלנו בכתובת המופיעה בתחתית המסך. בכל מקרה, אנחנו כאן במפעל בכרמיאל על מנת לתמוך ולסייע לכם. לסרטונים נוספים, ייכנסו וירשמו לערוץ היוטיוב שלנו או פשוט בקרו באתר.